בואו נראה, רגע, רגע, לפני תמונת היום התלמטנו, כאילו כביכול, חייבים לפתוח בסינגפור ובמפגש ההיסטורי וברגע הדרמטי וכולי. אבל עניי עירנו קודמים. אבל עניי עירנו קודמים, ולכן התמונת היום שלנו תהיה בכל זאת הפינוי בנתיב האבות. מפחיד הפינוי, מפחיד מה שיהיה אחר כך, מפחיד להיות הלבד אחר כך. כל המצב האבסורד הזה פשוט. נראה לי הקושי יהיה אחר כך, כשפתאום אחרי ההרס שלא יהיה לי לאיפה לחזור. קורבן, כאב, תחושה של לא היינו צריכים להיות פה, קצת מאמץ מסביב וזה לא היה קורה. טיפשות, רעות, עיקוב הדין את הער, כל הדברים שלא מסתדרים דווקא עם משחק, עם המשחק המשפטי בתוך הדבר הזה. ובכל זאת אנחנו מכבדים את החוק הישראלי ומכבדים את בית המשפט העליון, והפינוי בוצע והממשלה ביצעה את הפינוי, למרות ששוב, נתיב האבות הוקמה ברשות ובסמכות, וידוע היטב שהיא קמה. אבל בית המשפט העליון פסק את פסקו, הממשלה לפניכן הייתה מספיק אימפוטנטית עם כל הגופים שלה כדי לא לייצר הסדרה, והגענו ליום הזה שבו הורסים בתים בגלל רצועה של מטר. טוב, אני רוצה בלילה הזה דווקא לאחר סדרה של הריסות, מכיוון שאנחנו מכירים את התמונה ואת כללי המשחק שהתעצבו פה ב-15 או 20 השנים האחרונות, כאשר ארגוני שמאל, ארגוני זכויות השמאל, מוצאים כל פינה כדי להרוס, אנחנו צריכים להבין את הכללים ולא להתלונן עליהם, רק להתלונן, אלא להבין שזה הכללים, משחק לפי הכללים, כדי להמשיך לבנות בית ישראל. אם היית לא, אני שואל לך שאלה. אני מפרסם, שנייה, אני אגיד לך, אני מפרסם מחר מאמר של מוריה קור, שהיא, ביקשו ממנה, הציעו לה לקנות בית בנתיב האבות לפני 15 שנה. היא כותבת שהיא כבר אז שאלה, היא אמרה, אבל רק רגע, יש שם גם שטח פרטי. אמרו לה, אל תדאגי, זה יסתדר. והטענה שלה במאמר, היא אומרת, אוקיי, אני מכירה את ארגוני השמאל, אני מכירה את בגץ, את הכל. אבל איפה ההנהגה שלנו? למה לא חשבתם עלינו? מה זה הדבר הזה שאנחנו אומרים? הם בנו שמה, בנו בית, משחקים, הורים. מה הם עושים היום? מה הם עושים מחר? יש לנו אחריות כלפיהם. אז זה בסדר. יש לנו הרבה נגד בגץ, יש לנו הרבה נגד ארגוני השמאל. אז רגע, תסכם לי. אבל גם לנו יש אחריות אוקיי, כלפיהם. אוקיי, אחריות. אתה אומר, יכול להיות שבעצם חלק מהסיפור, הסיפור המשפטי הסבוך, זה בגישת הסמוך. בדיוק. זה ליגר, אני לפני שאני עובר לארי, הוא בכל זאת בא לי פה אופוזיציה מימין. אנחנו טוחנים את העניין הזה שנתיים ורואים את כל העוול, אבל ביום הזה צריך להגיד, יש קבוצה שכל היום באה רק להרוס לאנשים אחרים, רק לפגוע, רק לראות מה לא בסדר, ויש קבוצה שכל היום בונה ומנסה לבנות ומנסה לעשות, ואני בחיים שלי בוחר להיות באלה שבונים ובאלה שמנסים לפתח, ולא באלה שמנסים להרוס. אני די מרחם על העורכי דין האלה שרצים ממקום למקום ורוצים להרוס פה בית, וכל חיים, כל מהות חיים של מיכל ספרד וחבר רב, וגם חברינו יריב אופן האמרת שהוא הגיע לפה, זה להרוס לאנשים אחרים. וואלה, תעשו יצירה, תעשו בנייה, ואני בבחירה בחיים האלה עם החבר'ה שהתפנו היום והולכים לבנות 350 בתים על התשעה בתים שנפנו, עדיף לי ככה לבחור בחיים. אני הסתכלתי על פסק הדין בעניין נתיב האבות, שמבחינתי זה דבר שהוא לא עניין של מה בכך. אני מצטרפת פה לדרור אדר על העניין של התנהלות של המדינה, גם בהגנה על השכונה הזאת וגם באמת בגיוס אנשים לבוא ולגור במקום שהם יודעים שיש סביבו התדיינות משפטית, שאת התוצאה שלה יכולה ליפול לפה וליפול גם לכיוון אחר. בסופו של דבר באמת בגץ נקט בגישה של עיקוב הדין את ההר, שהיא לא נכונה. מהחורבות האלה לא יצמח שדה דור מיתולוגי שכביכול היה שם לפני 1999. זה לא הולך לקרות, ולכן הצער הגדול הוא על הרס לשם ההרס, אבל זה נכון שלמדינה תמיד אמור להיות יותר כוח מאשר עותרים מארגוני שמאל. תעלה לי בבקשה את הציוץ לפני שאנחנו פונים להארי, בבקשה. יואל חסון, היסטוריה מולנו והסמוטריצ'קים
הסמוטריצ'ים עסוקים בנתיב האבות, תתקדמו, צריך לומר, לפני שאני פונה איש לך. איש ביתר לשעבר, עזוב, לא יאמן. עזוב, אופורטוניסט, אתה יודע, אם הייתי קלנטר, הייתי משנה לו את השם. אני אמשיך את מה שדרור אמר. תראה, צריכים לעלות על נס את היקית הצילת הנפש, פליה אלבק, שהשמאל רדף אותה והדיח אותה אחרי שבשיחת מסדרון היא אמרה משהו על יוסי שריד, כן? שהיא, לולא היא, היו נבנות עוד הרבה שכונות כמו נתיבי אבות. היא והשמאל תקף אותה, הקפידה על זה שלא ייבנו על אדמות פרטיות, ובשיטת הסמוך עשו את כל הדברים האלה. עכשיו, אני מצר על כל אחד שמפנים לו את הבית, אבל הנהי של הימין לא מובן. כי מי שחר הציונות, דונם ועוד דונם ועוד בית ועוד בית, לקחנו הרבה יותר ממה שלקחו לנו. אז הפעם בא מיכאל ספרד ויריב אופנהיימר, וניצחו בקרב הקטן הזה. קצת מצחיק שמתלוננים פה, שיטת הסמוך הזאת, אתה יודע, שבנתה מדינה עם 8 מיליון תושבים, שבונה חברות הייטק בדרך שיטת הסמוך. אגב, לא, אבל השאלה, זה הכללים של המשחק. אני הכללים, מה זה הכללים? איתן, ראשית הציונות הקפידו לקנות אדמות, כדי שלא יגידו עליהם שהם יושבים שם שלא בצדק. אתה צריך להתנהל גם בצורה הזאת. לא, אגב, אני בנושא של הייתה תקופה, לא, צריך להסביר, אנשים בנו בכוונה באדמות פרטיות, כי לא היה אפשרה של אדמות מדינה, המדינה לא אפשרה אף קרקע, ולא הייתה ברירה אלא לבנות באדמות פרטיות. היו כאלה אנשים שאמרו, אוקיי, אז לא נבנה. אז יהודה ושומרון לא תגדל, והיו אנשים עם חזון, ואמרו, אנחנו נבנה, גם שקצת קשה וגם אם יפונו 9 בתים. אבל אני רוצה להגיד דבר, רגע, שנייה, צריך להגיד, אני אגיד לך, אתה יודע, בהבדל ממקומות אחרים, בנתיב האבות, אני מסכים בגדול עם הגישה של דרור, אני חושב שצריך לקיים את החוק, וקניין פרטי של פלסטיני קדוש כמו קניין פרטי של יהודי, כי זה קניין פרטי, ואנחנו מכבדים קניין פרטי. אממה, בסיפור של נתיב האבות, לא הוכחה כך בעלות פרטית. לא רק שלא הוכחה בעלות פרטית, מה מרגיז? אנחנו מדברים באמת על רצועות קרקע צרות, שאי אפשר לקיים שם איזשהו להקים שדה, אתה יודע, זה לא שמישהו הולך לבנות שם את תעלת בלאומליך. תפסו בפינה, חיכו בפינה, וזהו, אבל עדיין יכלו לפצות פיצויים במקום לעשות את הפינוי. ברור, היית יכול לתת לו על הצינור הזה. זה הכללים של המשחק. אני רוצה להגיד רק בעניין הזה, יש איזה סיפור קטן בבני ברק, סיפור לגמרי זה שוועדת התכנון והבנייה של בני ברק אישרה להקים עוד כמה קומות מעל חנות, 5 קומות, 3 מתוכם כבר בנויות, ואז התברר שכל הליך התקינה והתכנון היה פסול, והוא נבנה במרחק של 70 סנטימטר מהבית שליד זה. העבירו את זה כדי לשנות את התקינה, לא יהרסו את 3 קומות של הבניין שכבר נבנו. אגב, יש, נדמה לי שחלק, זה חלק מהמשחק שמשנים את זה כדי שלא יצטרכו באמת להרוס בתים. אומר זאת כך, לדעתי חלק מהמרכזי, מה שנקרא קניות, שנמצאים על אדמות חקלאיות, אדמות מנהל חקלאיות שקיבוצים בנו, גם הם נבנו באופן בלתי חוקי. אין לי בעיה עם הדמגוגיה, כי זה נגד הקיבוצים, אז זה בסדר. לא, סתם, אני לא רוצה שיהרסו להם, זה ההבדל. מה, אני אלך להגיש עתירה? האישה הזאת שאתה הבאת היום בבוקר היא חלוצה אצילת נפש. היא אמרה, אנחנו ממשיכים, אנחנו קמים מחדש, אנחנו בונים, מחר יש לנו שליחות, אנחנו בשליחות. וזה נתן הרבה הרבה תקווה. גם לא לשכוח שהם קיבלו פיצויים ובתים יקבלו, הכל בסדר. חברים, בסדר, אבל תראה, זה התפקיד. להרוס את שכונה קיים בשביל לבנה בחיים. לא, אני אגיד לך משהו, חוד מיד. היה לפני שלנו בעלי הקרקע הפרטית מהרגע שהיו מצליחים להוכיח מהלו. תראה, אני אדם, אני כנראה אדם לא מספיק עמוק, אבל כשאני רואה שיהודי מנתק מזוזה מהבית שלו כדי להרוס אותה בארץ ישראל, זה תחושת חורבן. קריאה, צריך לקרוא.